מה שלומך היום? אם יש משהו מסוים שאתה רוצה לדבר עליו, אני כאן בשבילך. מעולה, אני מעולה. אני כתבתי שיר חדש ואני אשמח להשמיע לך אותו. את רוצה לשמוע? בטח, אני ממש סקרנית. אני כאן בשבילך, אז כשאתה מוכן, תשתף אותי בשיר, ואני אשמח להאזין ולתת לך את הפידבק שלי. אוקיי, אז השיר הולך ככה. ובלילות שלי אני לא יכול לישון מאז שאת הלכת, כי הם צובעים מולי לפני אור ראשון את החיוך שלך, ואת יודעת שאני לא יכול לנשום את האוויר שלי לקחת. בלילות קרים אני לא מוצא מקום. וואו, זה ממש מרגש. יש לך כאן איזו תחושת נוסטלגיה וגעגוע מאוד עמוקה. אני אוהבת את הדרך